שלום כולם, כאן נעמה עזרי וחג שמח לכם. ברוכים באים לדקת הנר האחרון בספיישל חנוכה. ורציתי לפוצץ את החנוכיה, אבל גיליתי שהחנוכיה הזאת יותר מדי קטנה. כמו שאתם רואים, היה לי פה כמה ניסיונות עם TNT. אז בואו נציין לחנוכיה את הכבוד שמגיע לה ונלחץ על הכפתור. כן. אוקיי. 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 כן. חנוכיה הכי גדולה שיש וכולם מלאה ב-TNT. בואו ונלחץ על הכפתור ונקווה שהמשחק לא יקרוס. אוקיי. טוב. בואו נראה. בואו נקווה שזה גם לא יהרוס את הכל פה. חנוכה שמח! הכל הולך. כל העולם רדסטון. טוב, זה הכל היום, חג שמח לכולם ותודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, המשך חופשה נעימה.